בוקר טוב חברים יקרים, בוקר טוב רוני. בוקר טוב לנור. מה שלומך? מה קורה? טוב, איך הייתה הדרך עד לפה? הייתה קשה, היו פקקים, כן, מהחדר למעלה לסלון. בוקר טוב לכם חברים אהובים. הבוקר אנחנו נדבר על נושא, נושא שאני חושבת נוגע בכל אחד מאיתנו, בכל מי שצורך מידע. הנושא הוא דאטה, חבר או אויב, האם אנחנו מתייחסים אליו כאויב או שבעצם אנחנו רוצים אותו בחיים שלנו, ואיך אנחנו בעצם יודעים לסנן וגם מה בעצם לצרוך. איזה בעצם סוג של מידע? כי היום קיים המון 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 מידע ברשת בעיקר, כאילו הרשת מוצפת במידע בצורה מטורפת ברמה כזו שאתה כבר מקיא את כל המידע הזה שקיים ברשת, מכל מיני כיוונים, וזה גורם לנו לבלבול. יש מתקשר כזה שאומר ככה, ויש פתאום את היוטיובר הזה שאומר את זה, והוא אומר שמחר יפלוש המים, ומחר הקבל נכנסים כדי לפלוש לתוך הבית שלכם, וביבי עכשיו עולה לשלטון, ולא יודע מה. אז כל המטרה של הסרטון זה לעשות לכם טיפה סדר, ולהסביר איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו מנתבים את כל המידע הזה, כי גם אנחנו צורכים מידע מן הסתם, כולנו צורכים מידע, כולל הגורים הכי גדולים, מידע כאילו לאו דווקא מהרשת, כי בסופו של דבר אנחנו בני אדם, אנחנו לומדים ומתפתחים מאחד והשני. אין דבר כזה שמישהו פתאום, אופה, מקבל איזשהו מידע ויש לו איזה נורה שנדלקת לו בראש, כי בסוף הכל מתחיל מאיזשהו, אפילו משפט שמישהו אומר לך, כמו שנור היית אומר בהתחלה, מספיק משפט אחד שאני אומרת, והנשמה שלך בעצם מתחילה לבעבע טיפה. אז זה הנושא של הסרטון. לפני שאנחנו נתחיל, ללחוץ בבקשה על כפתור ההרשמה למנוי ועל כפתור הלייק, כי האלגוריתם של יוטיוב מזהה התעניינות בערוץ וככה הוא מפיץ את הסרטונים הלאה לעוד ועוד אנשים, אז קליק אחד בבקשה, שני קליקים, גם הרשמה למנוי וגם הלייק. וגם על הפעמון, אם אתם רוצים לקבל תכנים עתידיים, זה גורם ל... בדיוק. טוב, אז עכשיו אנחנו נדבר על איך בעצם, מה האבולוציה שאנחנו עברנו בדרך, כי גם אנחנו צרכנו המון מידע, וזה היה קשה מאוד בהתחלה. אבל בסופו של דבר הבנו הרבה הרבה דברים על עצמנו, ועל איך אנחנו מסננים את כל המידע הזה. כן. אז נראה לי שאני אספר קצת על עצמי בתחילת הדרך, כאילו בתחילת הדרך היינו, אתה מבולבל מאוד בהתחלה, אתה לא מבין מה קורה, כי אתה מתעורר, אתה מבין קצת את המציאות בדרך אחרת, ואז מתחילים להישפך לך כל מיני מידעים שונים. גם מאנשים, גם מהעבודה, גם המשפחה שלך, גם הסביבה שסובבת אותך, אתה מקבל כל מיני מידעים, ובמיוחד הפציצו אותנו במידע כשהתחילה הקורונה. וכשהתחילה הקורונה זה הפך להיות פשוט אדרנמוסיה שלמה, כאוס טוטלי, גם מבחינת החדשות שאנשים מקבלים, גם מבחינת הידיעות מבני אדם אחרים, בין אם זה בעבודה, חברים, משפחה וכו', ואתה מבולבל בתוך עצמך ואתה לא יודע כבר למי להקשיב. וכל השאלה כאן, האם להקשיב או בסופו של דבר להקשיב לעצמך, זה בעצם המטרה של הסרטון הזה. אז כל הרשת מוצפת היום במידע, מוצפת. איך שלא תיכנסו לאיזשהו מקום או אתר אינטרנט או ערוץ יוטיוב, הכל מוצף במידע. וזה טוב. רגע, אבל פה בארץ זה יותר בכיוון של יותר כאוטי כזה. הפחדות, כן. הפחדות, בעיקר הפחדות. ובעיקר אני רואה טרנדים של נקרא לזה תקשורים, ומידע שעובר דרך הדרכות כאלה ואחרות. שאנחנו לא מזלזלים, רוני, גם אני מדברת עם הדרכה הגבוהה. לא, אבל כל השאלה כאן זה איזה מידע עובר, והאם הוא נכון לך או לך כדי להקשיב למידע הזה או לא. אז אני אגיד מה אני חוויתי מהבחינה הזאת של ההדרכות, ואיך אני רואה ותופסת את כל הנושא הזה. אז כמובן שבכל אחד, לא בכל אחד, יש כאלה שלא, קיימת נשמה. וכל אחד מחובר לאיזושהי הדרכה של הסורט שלו שאמור להוביל אותו כאן במשחק. וכשאני התעוררתי, נקרא לזה ככה, הבנתי את עצמי, איבדתי את המיינד הישן שלי ונכנסתי למיינד חדש, רציתי הזדהות, רציתי להבין האם עוד אנשים, יש עוד אנשים כמוני, כי הייתי נורא לבד עם כל המידע הזה, אתה לא הבנת אותי, המשפחה לא הבינה אותי, אתה יודע, חשבו שהשתגעתי. כן. באמת השתגעתי. חיפשתי אישור בעצם שאני לא השתגעתי, שאני לא משוגעת, שיש עוד אנשים כמוני. כשהתחלתי לחפש מידע ברשת, קפצו לי הרבה מנטורים כמובן, הרבה אנשים שעושים סרטים דומים אבל שונים לסרטים שאני עושה היום, והבנתי
כאילו לקח לי זמן להבין, הבנתי שכל אחד רואה את זה כמובן בהשתקפות אחרת, וכל אחד חווה דברים אחרים, אבל יש המון דברים זהים שהייתי לפעמים נפעמת, שאומר, יואו, גם אני חוויתי את זה. כי הבנתי שעם הזמן שאנחנו כרשת קולקטיבית אחת, חווים את אותם החוויות הרוחניות, הפיזיות, המיסטיות, די ביחד. כאילו אנחנו, כולנו זה חלק בלתי נפרד, אנחנו אותה מתווה, אותה רשת בעצם אנרגטית שחווים. אנחנו לא משתפים את זה. ורוב האנשים לא משתפים את העולם הפנימי שלהם, אם יש להם בכלל עולם פנימי, כי לרוב העולם הפנימי מושפע. יש לכולם, אנחנו פשוט לא מודעים אליו. לא, מה שאני אומרת זה שרוב האנשים כל כך בהזנה לעולם החיצון, זאת אומרת, כל כך בהסחות דעת כל היום, שאין להם שנייה אחת להקשיב לעולם הפנימי שלהם. ואני הגעתי למקום שהיה לי קצת פנאי, פאוזה אחרי הניתוח שלי, שנייה אחת להיות עם עצמי ולהבין מי אני ומה אני, ולעשות התחול מחדש לחיים שלי, ולשאול שאלות. וזה מקום שגרם לי לרצות להבין האם מה שאני אומרת, האם יש עוד אנשים בעולם שהם כמוני, ואני זוכרת שרוני, אחרי זה, בתקופה קצת אחרי, היה מקשיב לכל סרטים, והוא אמר לי, וואי, את יודעת מה שדיברת איתי, הנושא הזה והזה, גם הבחור הזה חווה את אותו, בדיוק את אותו דבר, את אותו התהליך. עכשיו, זה לא מפתיע. אני לא מיוחדת ולא שונה, וכולנו עוברים את אותו התהליך, והאור כאן חולש על כולם, וכולנו תודעה אחת מחוברת, וכולם חווים את אותם החוויות, וזה לא היה שונה ולא היה זר. העניין הוא שכשאתה צורך כל הזמן מידע מהערוצים השונים, אתה צריך בעצמך לעשות צינון מה נכון לך ומה לא, מה חלק מהמציאות, מה אתה רוצה שיהיה חלק מהמציאות שלך, כי אם אתה בורא ואתה זה שמחליט על ההסתברות, איזה הסתברות לקחת ובאיזה מקום להיות, אתה זה שיכול להחליט האם המידע הזה נכון לי או לא נכון לי, האם המידע הזה מביא אותי למקום טוב או רע. עכשיו, אחד בהתחלה כמובן... לא, אבל זה משהו שהוא מאוד קשה לעשות. זה מאוד קשה לעשות, אבל הסינון הזה, ככל שאנחנו נתפתח ואנחנו נבין שאנחנו מייצרים את המציאות, הסינון הזה יהיה פה כך או כך. ואם יהיו כאלה שיבחרו ללכת, ולהקשיב לאנשים אחרים, הם יאבדו את עצמם, הם לא ימצאו את עצמם. אבל זה בדיוק מה שקורה היום, זה קרה כבר, אנשים בקורונה התחרפנו. זה קורה, בוודאי, אנשים חושבים שהם יתעוררו, אבל הם לא, הם עדיין ישנים. ואני עדיין אומרת ישנים, כי מבחינתי המוח שהוא תחת מניפולציה תודעתית של הממסד, אתה עדיין ישן, אתה עדיין לא שם, והממסד לצערנו משחק בשתי הקצוות, הוא גם הרעים וגם הטובים. זאת אומרת, שבגדול יש ברשת המון מידעים, אפילו רוחניים, שימו לב, אפילו רוחניים, שהם לא נכונים, ולא תיאורים. והם מזינים את מי את הצינור הזה, את הבן אדם, מתקשר, מתקשרת, גורו או מה שזה לא יהיה, במידע לא נכון, בדרך כזו או אחרת מניפולטיבית, ובסופו של דבר המידע הזה עובר למי שרוצה לקבל אותו, זה בחירה חופשית, אתה לא חייב לצרוך אותו. נכון. והרשת במיוחד פה בארץ מוצפת באנשים כאלו, שהם בסך הכל, הם לא מודעים למה שהם עושים, יש מתקשרת מאוד מאוד גדולה פה בארץ שעושה את זה, אבל לא ננקום בשמה, כי זה התפקיד שלה וזה הדרך שלה, ומי שבוחר ללכת אחריה, הוא חלק מהעניין, הוא צריך את האנרגיה הזו של הפחד ושל ה... היא מאוד מפחידה אנשים. אבל זה בסדר, זה חלק מהתפקיד, כמו שאמרת, שלה. בדיוק, זה שהיא בסדר. שהיא אמורה להביא אתכם, את מי שצופה בה לנקודת קיצון, לזרז, והזרז הזה מן הסתם יוביל לפחדים, והפחד הזה, אני מקווה, יוביל אתכם, את מי שצופה בה, למקום של חיפוש עצמי. או להתפקחות, להתפקחות כזאת. להתפקחות גדולה. עכשיו תראו, אני חושבת שכל העניין של לחפש מישהו חיצוני תמיד, שייתן לנו את התשובות למי שאנחנו, זה משהו שאנחנו כאבולוציה נתחיל לשנות מבחינת תפיסת מחשבות ונורמות, כדי להשתנות מבפנים, כי השינוי חייב לבוא מבפנים, כדי שיהיה פה שינוי גלובלי שיחלוש על הכל. עכשיו, כל העניין הזה שאנחנו תמיד מחפשים משיח, או מישהו כזה חיצוני לנו, שהוא ייתן לנו את התשובות, זה משהו שאנחנו נפסיק להיות תלויים בו, כשנבין שאנחנו יוצרי המציאות שלנו, ואנחנו מביאים על עצמנו את הקיום, וכשאנחנו מכבים את הערוצים האלה, ויוצאים מכל הקבוצות האלה, כן, אבל זה לא נוכח ולא קיים. זה לא פשוט. כי אם אתה מכור לזה מבחינה רגשית. נכון, אתה צריך להיות מודע. אם אתה במודעות, כשאנחנו מדברים פה ואנחנו מעלים לאנשים את המודעות, הם אומרים,
נכון, זה באמת שואב ממני את רוב היום. ואנשים מחורים נכון, זה באמת. אם אתה נותן ערך מוסף לבן אדם שיכול לשהות ולמתוח, וגם הוא לא חייב להסכים, מי שצופה בנו לא חייב להסכים, וזה טוב שלא תסכימו עם כל מה שאנחנו אומרים. כי אם אתם לא מסכימים, אתם מפתחים את עצמכם וחושבים, אז מה כן? כי אנחנו חושבים תמיד מה לא, מה לא, מה לא. ואם אנחנו לא מסכימים אחד עם השני, או שיש התפתחות, או שיש דו-שיח, יש הפריה, אנחנו חושבים, אוקיי, אז מה כן? בוא נמתח את התודעה שלנו, וננסה לחפש יתרונות. בוא נחפש מה כן אנחנו רוצים בשביל עצמנו. אז לבוא ולכעוס ולהגיד, צונמי יבוא, רעידת אדמה, יעשו לנו, שתו לנו, אכלו לנו, לקחו לנו מלחמות, עניינים, עזה, פלסטינאים, שקרים, התחממות גלובלית וכן הלאה. זה חלק ממקום של מניפולציה שעדיין מנסים להחזיק אותנו פה קטנים, עד שרבים יתחילו להתעורר ולהבין שכל התכנים האלה, כל מה שנמצא ברשת, כל ההפחדות, כשמישהו אחר מפחיד אותך, זה אומר שקיים בו הפחד, אוקיי? כשמישהו אחר מפחיד אותך, לא יעזור כלום, קיים בו סוג של פחד, הוא חייב להציל את האנרגיה הזאת של ההפחדה, כי אנחנו משתקפויות הרי, הוא חייב להציל את האנרגיית ההפחדה כדי להתרוקן בעצמו. עכשיו, אם הוא עושה התרוקנות, הוא משליך לאחרים, אחרים משליכים לאחרים, וזה כמו עץ שלא נגמר לעולם. ואם אנחנו עושים קאט ואומרים, רגע, שנייה, זה מועיל לי? זה טוב לי? זה משנה את היום-יום שלי? זה מביא אותי למקום גבוה? לא. זה עושה אותי אדם מאושר? מה זה עושה לי בסופו של יום? קרה המקרה? לא. אתה יכול לחזות את העתיד? לא, כי הכל הסתברות של בחירה חופשית ברגע הנוכחי. אז אם אתה לא יכול להשפיע על הרגע הנוכחי הקולקטיבי שלנו, וההשפעה היחידה שיכולה להיות לך היא השפעה של לשנות דפוסי חשיבה, או לשנות את עצמך, אז בוא תעשה עבודה פנימית. בוא תחליט לשנות את עצמך, את המחשבות שלך, וכמו שרוני אומר, זה תהליך מאוד קשה, וזה לא מגיע ביום. כאילו ההבחנה הזאת של אם זה טוב לי או לא טוב לי, כי אנחנו אומרים איזה משפט אחד, אבל איך אתה יודע מה טוב לך אם אתה לא יודע מה טוב בכלל? אם אתה לא יודע את עצמך. כן, אם בדיוק, אתה לא יודע מי אתה. בדיוק. אז בסדר, אז בהתחלה, אוקיי, קונספירציות וקצת תכנים לא זה, ומתקשר שאומר שעכשיו הולכים זה, וכל שוק הנדלן, וכל כל מיני תחזיות. מי שנותן תחזית, אני בכלל לא אוהב תחזיות. תחזיות זה דבר שהוא לא נכון לדעתי, כי הוא תלוי בהמון המון המון כוחות של היקום, ומי ש... כאילו מי שאומר שהוא יודע הכל, הוא בדרך כלל זה שלא יודע הכל. כי הידע... הדבר היחידי הוא הידע שלנו לגבי עצמנו. זה הדבר היחידי שאנחנו אומרים לדעת הכי טוב, ואנחנו עדיין לא יודעים את זה הכי טוב. אנחנו לא יודעים בכלל על עצמנו שום דבר, ואנחנו בסוג של מסע גילוי כזה שאנחנו לקחנו על עצמנו, כל האנושות הזו, כדי לצמוח מכאן. אז כל אלה שאומרים לכם שהם יודעים הכל, והם בדרך כלל מגיעים מתוך מקום של הפחדות, ולא מגיעים מתוך מקום של אומרים לך, תקשיב, יש לך את הכוח שלך בפנים, יש בך את הניסות בפנים, תעשה עבודה פנימית, רק תעשה את העבודה הפנימית, תן לי שבוע, תן לי שבועיים, רק תעשה, קצת תתחבר לעצמך, קצת שני דפוסי מחשבה, תנסה לצפות בעצמך מהצד. אתה יודע, זה נשמע כאילו אנחנו אומרים לאנשים, בואו תהיו אור ואהבה ותחשבו מחשבות מה חיוביות. מה פתאום? הפוך. אני אומר, תגלה גם, גם, לא גם, לא גם וגם. תגלה, גם בדיוק, הרבה אנשי רוח יש להם את החשיבה הזו ש... אם הם יהיו באנרגיות טובות וידיקו כתורת ואנחנו אור הבא, בוא נתחבר לבריאה, לא מזלזלת, זה נחמד ויפה. אבל לצד זה, לצד החיבורים האלה שגם אני עושה אותם, גם אני מתחברת ועושה מדיטציות ורגש ואיזה כיף ואתה בעולם אחר. אבל לצד זה, בוא נסתכל על מה שקורה פה במימד הפיזי ונתמודד איתו. נעבור את החושך הזה ונחליט מה אנחנו לוקחים לעצמנו. האם אנחנו רוצים למלא את הסל שלנו בדברים נחמד? בהפחדות, בדברים רעים, שיקטינו אותנו, שיורידו לנו את התדר, שיביאו אותנו למקום שאנחנו קטנים ונגיד מה עושים לנו, הולכים להרוג אותנו, אג'נדה 21. בכל אחד יש את החושך הזה, בכל אחד. כאילו נניח שאנשים אומרים לנו, איזה זוג אתם, ואיזה יופי, ואתם אחלה, וזה, וכל התשבוכות האלו, זה לצד החיצוני נקרא לזה, אבל בצד הפנימי אצלנו, זה כאילו יש משהו אחר גם, כן? זה לא רק... מה שרואה, אנחנו מנסים להוציא החוצה את כל מי שאנחנו וכאילו לצלם וזה, אבל יש גם צדדים אחרים, אתם יודעים, לאישיות שלנו, ויש לנו אנחנו גם... אנחנו מעורבים. ואנחנו גם כועסים, ויש בנו גם פחדים, ויש לנו גם חרדות לפעמים. אבל די, זה חלק מהעניין. אבל הכל מאוד תפס בזוגיות שלנו גם בכלל, באופן כללי, מבחינת התנהגות, תפס מין טרנספורמציה כזו שהשיח
הוא לא שיח כמו שהיה פעם. אם פעם היינו יכולים לתרוק דלתות, בסדר, לא צריך, טק, תורק דלת, יוצא, אל דברי איתי, אל תדבר איתי. היא תורקת דלתות. לא נכון, אתה. עכשיו, היינו יכולים להיות בקטע הזה. היום השיח שלנו, א', הוא שיח שהוא הפך להיות שקט, הוא שיח די מסובך, שאי אפשר להתעלות. כן, אני זוכר שיולי, הבת שלנו הגדולה, שמרת על פעם אחת רבים, אמרת, איזה ריבים מלוקקים יש לכם, מה זה, היא הולכת, היא הולכת לבני דודים שלה, והיא שומעת שם את ההורים רבים, זה ריבים, ריבים, אתם יודעים, זה לא זה, ואנחנו כאילו, הריבים שלכם זה ריבים של רוחניות, ואתה עם ההשתקפות שלך. התחילה לצחוק עלינו, כאילו, על הריב, שהריב הוא לא ריב, הוא ויכוח שאנחנו מנסים לתת באמת ממקום הכי טהור וטבעי, את ההשתקפות אחד של השני, בלי שיש פה אגו. רגע, בוא נחזור למידע, כי גלשנו לזוגיות שלנו. לא, זה בסדר, הכל טוב. אז אוקיי, אז יש את כל ההצפה הזו של המידע, שאמורה לתת לכם איזושהי השתקפות באמת מסוימת. כמו, תסתכלו על מדינת ישראל, עכשיו ברגע הנוכחים תכנסו ליוטיוב, לטרנדים וכאלה, כל מה שיש שם בהפצצות של צפיות וכמויות של אנשים שצורכים את המידע הזה, זה כל המידע, נקרא לזה הדארק, האפל, הנסטי הזה, כן. שהוא מנבא שחורות, ואם לא תחסרו בתשובה, אז יהיה ככה, ואם כל מיני הפחדות. וכדאי אפשר לעשות, כי אם לא, תבוא עלינו צרה על עם ישראל, והגויים יכבשו אותנו. וזה בסדר גמור, עד לשלב שבו אתה מבחין שזה כאילו לא שלך. זה כמו שנורמה, זה לא משווה לך את היום-יום. זה רק מכניס אותך לחרדות, אתה רק באטרף כל היום. תסתכל על ההיסטוריה. מה ההיסטוריה הייתה? איך ההיסטוריה? מה ההיסטוריה לימדה אותנו? למרות שההיסטוריה הוכתבה כאן ושוכתבה כאן מחדש, כן? למין האנושי, אבל בהיסטוריה שלנו מבחינת דת, לפחות, כל הנתיבים לבינתיים, אנחנו בשנת 2022, מובילים אותנו לדד אנד. לא רק לדד אנד, גם מלחמות, דתות באופן כללי גרמו ליותר מלחמות בעולם. בוודאי, הם שם מאשר האלטרנטיבה שלא בדקנו אותה אפילו. אף אחד לא בדק האם את ה... עכשיו תהיה לנו אפשרות לבדוק כי המדע יעבור סוג של שינוי, אבל ואז נוכל להבין מה זה בעצם טכנולוגיה רוחנית, שזה מה שאנחנו מדברים עליה. אבל אני חושבת שהדתות הובילו אותנו לדד אנד, לכמיהה אחר משיח, הנה הוא כבר בא, הוא בכניסה. אני זוכרת שהמשפחה שתמיד הייתה אומרת לי, המשפחה שלי עם כיפה סרוגה מצד האמא, חזרו בתשובה לפני הרבה שנים. אנחנו היינו קיבוצניקים חילונים, ואני תמיד המשכתי כמובן לתחום הזה, וכל מה שהם היו אומרים לי כל החיים זה, הם אומרים שהוא ממש בפתח, והם באמונה שלמה, מהלב שלהם, הלב שלהם היה בוכה ופצוע ומחכה כבר וכמר. ועד היום שום דבר לא השתנה. ועד היום? בקונספט. שום דבר לא הגיע לכאן. גם אם זה קונספט של הפחדות מסוג אחר, או תלות באיזשהו משהו גורם חיצוני, אז שום דבר לא השתנה, וזה נשאר אותו דבר. אז פה זה השלב שאנחנו אומרים, יש אובר דאטה, יש אובר... אוברלוד בסיסטם, יש ממש עומס במערכת של לנקות, מידע. להכניס לסל מחזור ולנקות. ובדיוק, וזה השלב שאם אתם צופים בסרטון הזה, אז אתם צריכים להבין מה טוב בשבילכם. אנחנו לא נגיד לכם מה טוב בשבילכם, אנחנו לא נגיד לכם עכשיו... אל תסתכלו על החדשות, בדיוק, זה לא טוב על... לכם. אז בואו נראה לי כבר הבנתם את זה. כן, יכול להיות שהחדשות בשביל אחד הן טובות, והחדשות בשביל אחר הן לא. אבל אם אנחנו רוצים להגיע למקום ששולטת פה בחירה חופשית מחדש, אז אנחנו צריכים להבין שהכוח שלנו, ואם אנחנו נפסיק להקשיב לאנשים אחרים חיצוניים לנו, נוכל להגיע למקום גבוה יותר. זה בדיוק העניין, אבל יש פה ניואנס שצריך לשים עליו דגש. כי אם אתה, מה זה אומר אם אתה, איך אתה בעצם יוצא מזה? קודם כל להבין שהתלות הזאת במשהו חיצוני, זה תלות רגשית. מה הכוונה רגשית? אתם... אם אין לכם את זה פתאום, ואתם עכשיו לא פתאום עושים את מה שאתם רגילים, ומה שאתם מכירים, את הפעולה הזאת של הכמיהה למשהו, אפילו לצרוך חדשות, בסדר? זה רגש, זה כימיקלים. אם אין לכם את זה, אתם פתאום מרגישים אבודים. ולצורך העניין, יש לנו... הם לא מכירים את עצמם, ואנחנו רוצים לאשר לעצמנו את עצמנו כל הזמן. נכון, ויש לנו קרובת משפחה אפילו, שהיא מכועה לדברים האלה. היא לא יכולה בלי זה, ולא משנה כמה שהסברנו לה לגבי זה, היא עדיין בתוך זה. כי היא צריכה את זה, מבחינה רגשית. כי אין לה מילוי פנימי, אין לה משהו אחר שימלא אותה מספיק בשביל להגיד, אני לא זקוקה לדבר הזה. אני מלאה, אני מייצרת לעצמי את החיים, אני לא זקוקה
לריבאונד הזה ולאנרגיה הזאת, כי יש דבר אחר שמפרה אותי, אבל היא בהפריה אינסופית, שואבת לתוכה את האנרגיה, כל יום, ובסטרס אינסופי, עד למצב שהיא overloaded, מלאה, ואז הכל מתפוצץ. וזה התפוצצויות של כל כמה זמן, זאת אומרת, כל כמה זמן, הקורס, הספל נשפח, ואנחנו לא עושים את זה כלום. וזה התפקיד של הדארק סייד הזה, שהוא לא מודע לעצמו, זאת אומרת, אלה שעושים את זה, הם חיים מתוך זה גם כן, והרבה אנשים שמגיעים לשלב הזה, הם מתפוצצים, ואז הם אומרים, וואו, איפה הייתי כל הזמן הזה? מה עשיתי עד עכשיו? עד עכשיו הקשבתי לכל מיני כאלה שאמרו לי שהאנרגיה שלי נמצאת בחוץ, אבל היא אצלי בפנים בעצם. הכל קיים אצלנו בפנים. ואני חושב שכאילו, היום אני כבר יודע לזהות, כאילו אם בן אדם עושה את הדברים האלו, מוכר מידע, אם זה מתוך אינטרס שלו, מתוך האגו, או שהוא רוצה להוסיף ערך מוסף לעולם. אם אתה לא מוסיף ערך, בכל תחום אגב, גם בעסקים, אם אתה לא מוסיף ערך מוסף לעולם הזה, וזה לא רק בתרומות. זה מתוך אגו? לא, זה לא בקטע שכאילו אני אתרום, אני אעשה הפרשה, ואז אני ארוויח. זה שאתה מפריש, זה יפה מאוד, זה אחלה. אבל אם זה לא משהו שנובע מהלב שלך שמעורב בו רגש, יכול להיות שמישהו מפריש ומרגיש נורא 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 נהדר עם זה, בסדר? אבל אם אתה לא מפריש משהו מהכישרון שלך, וזו הכוונה שלי, מהכישרון שלך, כי יש לנו פה לכל אחד כישרון, אז אתה לעולם לא תצליח לחיות כאן בהפריה. האמת שלאחרונה היה שיעור במועדון על הפריה, איך אנחנו יכולים לעשות סחר חליפין עם הבריאה והסכמי סחר עם הבריאה, איך אנחנו מביאים את עצמנו למצב של הפריה. כי לתת כסף לאנשים עניים זה מבורך, אבל זה לא יעזור להם. זאת אומרת, הם ממשיכו להיות עניים כי הדפוסי מחשבה שלהם הם אותם דפוסים. אנחנו צריכים להביא את השינוי מבפנים, זאת אומרת, לחשוב מה אני כאינדיבידואל, כאישות, יכול להביא לתוך העולם הזה. איך אני בטביעת אצבע שלי יכול לשנות? וזה יכול להיות כל דבר, אפילו הכי קטן שיש. אנחנו מדברים על מועדון על אהבה הסגולה של נור, שהיא עושה שיעורים כל יום ראשון בשמונה בערב, לקבוצה פרטית, לינק להרשמה למועדון, יהיה כאן למטה. ואז עוד פעם נחזור לכל הנושא הזה של לתת ערך מוסף. אם אתה לא נותן ערך מוסף מעצמך, מהפנימיות שלך, לעולם, לאנשים אחרים, וזה בא מתוך מקום של אגו, וגם אנחנו היינו קצת במקום הזה. כל אחד עושה את המסע של הגילוי העצמי, אתה כאילו, בהתחלה אתה עושה את זה מתוך מקום של אגו, ואז לאט לאט זה בא לך יותר טבעי. כמו שאנחנו, אתם רואים אותנו, אנחנו מאוד מאוד נינוחים, לעומת ההתחלה, ההתחלה הייתה מאוד כזה אגו. איך היא לא הייתה אגו. איך המידע שלי? ההתחלה הייתה קודם כל מחשיבה לתת. זה היה התשוקה, לתת, לדבר, ברור, להביא אבל, למישהו אבל... אחר. אבל גם היה מעורב שם אגו והמון שפיטה נכון. עצמית על הדרך, שאנחנו מסתכלים על עצמנו ואיך אני נראה ואיך אני נראית, ואם הבינו אותי, לא הבינו אותי, אומרים שאני משוגעת, לא אומרים שאני משוגעת. הרבה on and off עד שנכנסנו לכוח שלנו והבנו ש... מה אתה פאק, זה ערוץ יוטיוב, כאילו מי שרוצה וצורך את הדברים יעריך ויואב, ומי שלא, נקסט, יש המון תכנים, פשוט תעברו הלאה. אז אחרי שהבנו שיש אוברלוד במערכת, ואחרי שהבנו שאנחנו צריכים קצת לנקות ולהיכנס פנימה, השלב הבא הוא להבין מה הפוטנציאל שיש בנו כדי לתת או לצרוך, סליחה, לא לתת או לצרוך, לצרוך מידע, שהוא אחר שמיטיב איתנו, שהוא עוזר לנו באמת ללכת קדימה, ולא לא מושך אותנו אחורה. ועכשיו זה שלב של סוג של אבחון עצמי. איפה אתם נמצאים היום? זה מבחן לאנושות כולה. זה סוג של מבחן לאנושות כולה, האם האנושות צריכה עדיין את הדארק סייד הזה כדי לעבור דרכו, יש הרבה שצריכים אותו. אנחנו יודעים את זה. ועם כל השיחות, ואני יכולה לעשות הרצאות שלמות ולדבר, הם לא יבינו כלום. כי הנשמה שלהם, הבפנים שלהם, לא פנוי בשביל לקבל. הסל מחזור כזה overloaded בדעות של אנשים אחרים. והוא אמר ככה, וזה אמר ככה, וזה יתקיים, וזה לא יהיה, וזה כן יהיה. אז הם כל כך פול בדאטה, שאין שום פניות בכלל לקבל. עכשיו, בשביל לקבל, אתה חייב קודם כל... להוציא מעצמך כדי להיות בפניות, לשמוע את כל האנשים. ואתם יודעים מה? לפעמים אנשים שולחים לי כל מיני סרטים של רבנים או דברים כאלה, שפעם הייתי שומעת מלא הרצאות של רבנים. מלא, באמת.
והייתי ניזונה מזה כל בוקר אפילו, וזה היה היום שלי, ככה הייתי פותחת את היום, זה היה נותן לי המון כוח, כי הייתי צריכה איזשהו כוח, ולא ידעתי לאן לפנות, אז גם חקרתי את הדת. והרבה אנשים שולחים לי סרטים, ואני לא אומרת, טוב, זה מהדת, אז יאללה, ביי, שלום. כי יש הרבה אנשים מהדת שמביאים מאוד תכנים זהים כביכול רק בשמות אחרים, נכון, בשמות תואר, נכון, כי אנחנו נכון. כולנו אותה רשת נכון. שמחוברת, זה וכולם סיפור, זה רק רעיון איך להביא ביצירה אומנותית, לפי הוויז'ן שלך, את האמת שלך, ולתת לה הצלה, סמכות, הצלה של פיזיות, איך אנחנו מפשטים את זה, איך אנחנו, כמו שאנחנו עושים פה היום, איך כמו, אנחנו משקפים את זה. זה כמו מפות. הרי נכון, מפה זה בעצם הסבר לפן הפיזי של המציאות. יפה, רוני, אהבתי. יפה. כן. אז כאילו, אבל זה לא באמת אחד לאחד כמו המציאות, כי אז זה היה המציאות, נכון? זה היה ההרים, הכבישים, כמו שזה לא יהיה. אז זה בעצם תרגום של המציאות לרובד אחר. אז זה מה שאנחנו נכון. עושים כאן, וזה מה שאנשים אחרים עושים כאן. השאלה, איך המפה שלכם נראית? איך המפה שאתם מסבירים? אז אני אומרת שכשאנשים מעבירים אליי את הסרטים האלה, אני צופה. באמת, אני מסתכלת. אני רוצה לראות האם יש, בגלל שאני מסתכלת על זה מזווית קצת אחרת, אז אני לא שופטת, אני רוצה לראות האם יש באמת איזושהי חפיפה תודעתית ביני לבין אנשים אחרים. ויש, יש המון. אבל יש גם הרבה דברים שהם נראים לי היום, אני מסתכלת ואני אומרת, וואו, זה כזה האדם הקדמון. עכשיו, בלי לשפוט, אני מסתכלת על זה ואני אומרת, איך אנשים לא יודעים מי הם? איך? זה לפעמים כאילו... זה פשוט. אני אומרת איך, והיום אני נמצאת הרבה אחרי מקום שכאילו מצאתי את המקום שלי, את המקום הטוב שלי. אבל אני מסתכלת על עצמי, על אלינור של אז ועל נור של היום, זה שני אנשים אחרים לחלוטין. יש עדיין תכונות, חופפות, דברים. אבל עדיין זה שני אנשים אחרים... כי I was losing my old mind, מה שנקרא. וכשאתה מאבד את הראש, את המוח, את המיינד הישן שלך, אתה מתחיל לבנות לעצמך מיינד אחר, דפוסי מחשבה אחרים, וזהות גם שהיא לחלוטין אחרת. וזהות היא הרי כל ההשתקפות של כל הסובבים אותנו, מה שאספנו לנו. הזהות שלנו ומי שאנחנו והאגו ומה שהצבנו לנו, זה נכון שאנחנו סוג של בחרנו את זה, אבל אנחנו בחרנו מה לקחת, מה אנחנו לוקחים. כדי לעצב זהות. נכון. ואז זה בדיוק השלב, שאתם צריכים להבין איזה מידע אתם לוקחים, מה אתם לוקחים, איזה מפה אתם קוראים. אם זה המפה של מישהו שצייר לכם שם משהו שהוא לא נכון בשבילכם, או שזו מפה שאתם לוקחים אותה אליכם פנימה, ומשתמשים בכלי הזה כדי לצמוח. כדי לקנות זהות אחרת. בערוץ. זה מה שאנחנו משתדלים לעשות פה בערוץ, זה לתת לכם ידע וכלים, להתפתח בכוחות עצמכם, כי בסופו של דבר לא משנה כמה טיפולים נעשה, ולא משנה כמה, בסוף זה מסע שאנחנו לקחנו על עצמנו, והמסע הזה לא תמיד קל, וגם אנחנו עוברים את, ברור, את השטיקים שלנו, וגם עכשיו בקוסטה ריקה היו לנו קטעים שהיה לנו קשה מאוד, גם מבחינה רוחנית זה פתאום היה כזה, מה, לא הקשבנו לאינטואיציה שלנו, ולפעמים זה מבלבל, זה מטשטש אותך, זה סוג של מסמם אותך, אבל... אבל ההסתרה הזאת שאנחנו נמצאים בה כל הזמן, כי בוא נשים את האמת על השולחן, כל בן אנוש, כל מי שחי כאן עם נשמה, שם לו סוג של מסגרת, שם לו סוג של... אתגר. הגבלות ואתגר, לצאת מתוך המסגרת ולחשוב קצת אחרת, ולהיות האני האמיתי ושונות, היא הדבר הכי מדהים שיש. טרנדים ואופנה, ושכולם נראים אותו הדבר ואותו שטנץ, כל הבחורות היום נראות אותו הדבר. אתם יוצאים לפאב, כולם נראות אותו דבר. אין ייחודיות, אין יצירה באישיות. ועל זה אנחנו מדברים, ליצור את האישיות שלנו באופן כל כך אותנטי, שאף אחד לא יוכל לעמוד בפני האנרגיה הזאת, וירצה להתחבר אליכם בגלל האותנטיות, כשאתם מזייפים בעצם. והכל פה זיוף גם, יש הרבה זיוף. זה דמות, אנחנו משחקים משחק. זה דמות, ברגע שאתה מזייף את הדמות, ואתה לא בעני האמיתי שלך, אנשים בחיים לא יוכלו להתחבר אליך. כי כשאני מדברת כאן, ורוני מדבר כאן, אז אנחנו מתחברים ישירות ללב שלכם, בהכי אמיתי, בהכי אותנטי, בהכי שלנו. אין כאן זיופים, אין כאן משהו שהוא מנסה להיות משהו אחר.
נגדיר את זה ככה. וזה חלק מהעניין של כאילו שאתם צורכים מידע, אתם כבר יכולים לזהות מי באמת משחק תפקיד, וזה בדיוק כמו שאמרתי על האגו מקודם, מי משחק תפקיד, ומי בא מתוך מקום מאוד מאוד אמיתי שרוצה לעזור לכם, ולא רוצה עכשיו להכניס אתכם לחרדות כל היום, ורוצה לכלוא אתכם בתוך איזשהו כלא תודעתי כזה. אנחנו תלויים בו, זאת אומרת, אם מתקשר מפיץ בכל בוקר דברים, אתה תלוי בו, אתה כל היום נכנס לראות את העדכונים, ואתה תלוי, כמו שרוני אמר בהתחלה, התאים שלנו וההורמונים שלנו תלויים, זה כמו סמים בשבילנו, הדארק סייד אפילו הייתי אומרת. נכון. אז זה בדיוק הקטע כאן. יש אוברלוד במערכת, יש המון המון מידע, יותר מאי פעם הרשת היום גואשת ממש, יש המון מידע, המון, הוצף כל הזמן, כל הזמן התראות, כל הזמן חדשות, כל הזמן חברים שאומרים את זה ושמעת את זה ושמעת את זה. זה לא שעכשיו אנחנו באיזשהו מלחמה או משהו כזה, כן? אבל זה השלב שאנחנו צריכים לשים לב כבר למה טוב לנו. מי נותן לנו מידע יותר. אנחנו צריכים להיות קצת יותר חכמים מאשר איזה, לא יודע, איזה מישהו שעכשיו מעלה סרטונים בשצף קצף, כאילו עכשיו הוא מחובר ישר למקור הבריאה. לא צריך, גם אנחנו אומרים בעצמנו, אני אמרתי זה כמה פעמים, אל תסמכו על מה שאנחנו אומרים. לכו, תעשו את החושבים, תחקרו לבד, תבינו בעצמכם מה טוב לכם, מה כיף לכם, מה עושה לכם טוב, איזה מידע עושה לכם טוב. מה עושה לכם הרגשה טובה? אם אתם עכשיו מפסיקים לצפות בערוץ שלנו, אתם בעצם לא מכורים, אתם יש לכם, אנחנו נותנים לכם כלים כדי להתמודד עם מה שאתם, עם ה... זה הידע שאנחנו מעברים מאיתנו אליכם, אנחנו מנסים להוסיף ערך מוסף. ואם בן אדם שהוא באיזשהו תחנת מידע כזו, והוא מנסה לתת לכם מידע שהוא לא נותן לכם את הערך מוסף הזה, מתוך מקום אמיתי... הוא לא משפר אתכם. הוא לא משפר אתכם, הוא רק מוריד אתכם למטה. והוא לא מודע לזה ברוב המקרים, והוא משחק תפקיד, עד שהוא יהפוך להיות מודע לזה באיזשהו שלב, אם בכלל. טוב, אז נראה לי שזהו. נראה לי שדיברנו קצת על האוברלוד כאן של המידע שיש ברשת. מקווים מאוד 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 שהסרטון הזה עזר לכם. עזר להם? ברור. נראה לי שעזר, כן. ואל תתמכרו, סליחה, לא, אני לא אגיד אל תתמכרו, אל תצריכו יותר מדי מידע שהוא לא עושה לכם טוב, שהוא לא מפתח אתכם. אם זה מידע שמישהו נותן לכם, זה מידע שמישהו מפרה אתכם. מישהו שמנסה להוציא מהערך הפנימי שלו החוצה, וזה מידע שייתן לכם כלים להתפתחות עצמית לאבולוציה. ובסוף, צריכים לעבור אבולוציה. כן. בדיוק. אז תודה רבה לכל מי שהיה כאן, ואם אהבתם תעשו לנו לייק, ואם אתם חושבים שהמידע הזה יועיל למישהו אחר אז גם תעשו שר, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלנו, אנחנו מאוד כועסים, זה הזמן להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות עתידיות, כל זה בעצם זה מקנה ליוטיוב הבנה מה שנקרא שהתכנים מעניינים, ובכך מפיץ אותם לעוד ועוד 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 אנשים, שזו המטרה שבשמה אנחנו פה. בדיוק. לתת את ההטבעה שלנו האנרגטית ולשנות קצת את מה שאנחנו רוצים, ואנחנו לא נשנה קצת, אנחנו נשנה הרבה. זהו אהובים, שיהיה לכם המשך יום מקסים, ביי. נשיקות. ביי.